ערב טוב לצופים ולאורחת שלנו, רחל פונקלשטיין. לפני שתציגי את עצמך, אני רוצה להקריא קטע שכתבה העיתונאית מרי אנטבי מניוס וואן. זה עלול לקרות גם לך, גניבת זרע. גברים יקרים, המשפט "לי זה לא יקרה" איננו תקף במקרים של גניבת זרע, ואין זה משנה מה מוצאך, אמונתך, הסטטוס האישי שלך או אורח החיים. למגדר שלך יש תוקף ומעמיד אותך בסכנה. ולדעתי, מרבית הגברים והאימהות והאבות של צעירים לא מודעים לסכנה ולמשמעויות המשפטיות והכלכליות. אז רחל, קודם כל תציגי את עצמך ואיך בתור מורה לתנך, איך הגעת לגניבת זרע. טוב, אז כמו שאת הצגת את שמי, אני רחל פונקלשטיין. הייתי שנים רבות מורה בתיכונים בארץ ובחול. כיום אני מרצה לתנך ומספרת סיפורים. תוך כדי הכנת הרצאות החלטתי על נושא מאוד מרתק. גניבת זרע בתנך, האם זה בכלל קיים? היכול להיות דבר כזה? מסתבר שאין חדש תחת השמש, העולם היה, יהיה בעיות קיימות, היום הם אולי בצורות יותר חדשניות. מה זה גניבת זרע בכלל? אז אני מוכרחה לומר לך, החוק הפלילי בארץ אינו מכיר בסוג של גניבת זרע. אף לא קיימת עבירה אזרחית בגין ביצוע מעשה זה. מה זה? גניבת זרע הוא מונח המתאר תחושה אישית. אבל כדי להסביר את הדברים, אני אביא דוגמה מן התנך, כפי שאמרתי קודם. התנך מציג בפנינו את גניבת הזרע הראשונה, זה בנות לוט.